בוקר טוב. הערב אני אפגש עם היועץ לביטחון לאומי של ארצות הברית, ידיד ותיק, ג'ון בולטון. אני אדון עמו במאמצים לבלום את התוקפנות האיראנית באזורנו, במצב בסוריה, בהמשך להחלטת הנשיא טראמפ, וגם בהמשך לשיחה שקיימתי עם הנשיא פוטין ביום שישי, וכן בהעמקת שיתוף הפעולה המודיעיני-מבצעי בין ישראל לארצות הברית, שמתהדק כל הזמן. העמדה שלנו ברורה, אנחנו ממשיכים לפעול נגד ההתבססות הצבאית האיראנית בסוריה, כולל בימים אלה, ואנחנו פועלים נגד כל גורם שיערער או ינסה לערער את ביטחון ישראל. בשבוע שעבר חזרתי מביקור היסטורי בברזיל. אני יכול להגיד שיש לנו בעלת ברית חדשה, והנשיא בוסונארו, שהוא מנהיג עכשיו מדינה מעצמת ענק ומתכוון להפוך אותה למעצמה חזקה עוד יותר ברפורמות כלכליות ואחרות. הרפורמה המרכזית שלו ביחסי חוץ נוגעת קודם כל לנו. הנה דברים שהוא אמר רק עכשיו, אחרי הביקור, לגבי יחסיו לישראל. הוא אומר, מי שמחליט מהי בירת ישראל זו ממשלת ישראל והעם בישראל. נקודה. תארו לכם שלא היו לנו יחסים מסחריים ודיפלומטיים עם ישראל היום. איפה הייתי שם את השגרירות שלנו? בתל אביב או בירושלים? הייתי שם אותה בירושלים. כמו שאמר ראש ממשלת ישראל, ההחלטה הזאת כבר התקבלה. עכשיו מה שמדברים עליו הוא רק העיתוי. ואחר כך הוא מוסיף. אני רוצה להיות יותר מחבר של ראש הממשלה נתניהו, אני רוצה להיות אח שלו. אני מאמין שברזיל תהיה, יכבדו את ברזיל יותר מדינות אחרות, כשהיא מכירה בירושלים כבירת ישראל. יש לנו בת ברית חדשה, ומי שצריך הוכחה נוספת למעמדה העולה של ישראל בעולם, פשוט תסתכלו מה קורה בברזיל. הם אוהבים אותנו, הם מעריצים את ישראל. אני מתכוון לא רק לנשיא, שהוא אישיות מרשימה מאוד, מאוד. ושונה גם מהדימוי הציבורי, התקשורתי שנותנים לו. אבל צריך להבין שהעם בברזיל, המונים בברזיל, פשוט מעריצים את ישראל ורוצים בקרבתנו. ולכן כאן פתחנו שוק גדול מאוד, יש עוד עבודה לעשות את זה, אנחנו נדבר איתם במשלחות משותפות, לפתוח את השוק הענק הזה בפני חברות ישראליות, מה שיגדיל את ההכנסות הלאומיות שלנו. וזה מצטרף היום לבשורה משמחת שיפרט אותה בהמשך שר הכלכלה אלי כהן. הייצוא הישראלי שבר שיא בשנת 2018, הוא צפוי להגיע לכ-110 מיליארד דולר. זה גידול של כ-8% לעומת שנת 2017, גידול עצום. וזוהי תוצאה של אותה אסטרטגיה שדיברתי עליה פעמים רבות, של פתיחת שווקים חדשים. ופתחנו, ייצוא סחורות לסין עלה ב-56%, ייצוא סחורות ליפן ב-50%, סחורות ושירותים, להודו ולאמריקה הלטינית עלה ב-27%. אלה כל השווקים החדשים שאנחנו פותחים, וזה מגדיל את הייצוא, מגדיל את התל"ג, מכניס כסף לקופת המדינה, יוצר מקומות עבודה, מעלה את השכר של אזרחי ישראל. הדבר הזה, אלה בשורות חשובות מאוד. שינוי גדול מאוד. ישראל הופכת לכוח עולמי עולה. אנחנו עם בשורה טובה נוספת הבוקר. אנחנו מתכנסים היום בפעם הרביעית כדי לטפל בתופעת האלימות נגד נשים. אני אמרתי לפני חודש שאנחנו נטפל בנושא הזה במלוא הרצינות וגם במהירות, וכך אנחנו עושים. אנחנו נאשר היום בממשלה החלטה שתתמקד בטיפול בתוקפים. עד היום לא היה טיפול בתוקפים, אנחנו מתחילים להתמקד בהם ולא רק בקורבנות. כפי שאנחנו עושים את זה בטרור, בטיפול בטרור אנחנו מטפלים בטרוריסטים, קודם כל, גם בקורבנות, אבל קודם כל מוכרחים לטפל בצד התוקף גם כן. אנחנו נאשר תוכנית למיגור התופעה במגזר הערבי, שבו אחוז האלימות הוא גבוה במיוחד.
אנחנו נקצה להחלטות הללו סך הכל, סך כולל של 50 מיליון שקל, כבר הקצינו חלק ואנחנו נוסיף לזה, זה יבוא מתקציב משרד הרווחה וממשרדים אחרים. אלה שינויים חשובים מאוד בדרכי הטיפול בתופעה, וזוהי רק ההתחלה. בבקשה, יש לנו עוד בשורה, בסדר, עד הבוקר. ידידי סגן שר הבריאות, סגני, הנמרץ, אני חייב להגיד, יעקב ליצמן, פעל להגדיל את סל התרופות בעוד 500 מיליון שקל, וזה כולל גם תוספת של שנתיים לטיפול שיניים, בעצם מביא את טיפול השיניים לילדי ישראל, נערי ונערות ישראל, עד גיל 18. וזה שינוי מאוד מבורך, שאגב חשוב מאוד בטיפול בהמשך, חוסך למדינת ישראל כספים גדולים מאוד. אז בבקשה. תודה אדוני, תודה אדוני ראש הממשלה. כפי שציינת, הממשלה תאשר היום תוספת 500 מיליון שקל לסל התרופות. זו החלטה לא קלה, כי יש בקשות ל-2 מיליארד שקל לתרופות, אבל אני חייב לציין שהממשלה בראשותך ולשר האוצר, אני חייב להגיד לו תודה, שעולה את סל התרופות בקדנציה הנוכחית מ-300 ל-500. זה ברור שנצטרך בעתיד ממשלה הבאה לדבר על עוד, אבל בהחלט אני חושב שזה, אנחנו בין המדינות הכי מתקדמות בנושא של סל. הכניסו את הדברים הכי טובים, הכי חיוניים, ואני מברך על כך. אני רוצה גם להגיד על עוד שני דברים חברתיים שהממשלה הזאת עשתה. זה שהטיפולי שיניים מגיל עד גיל 18, זה סוגר מעגל שהתחלתי בקדנציה הראשונה שלי כסגן שר, שאז התחלנו את הטיפולי שיניים בחינם לילדים, היום עד גיל 18 סוגר מעגל, דבר הכי חברתי שיש מבחינת הבריאות. הדבר השני, שיחד עם שר האוצר הכנסנו, מכניסים את הטיפולי שיניים למבוגרים מגיל 75 למעלה, לטיפול זה 400 מיליון שקל. כפי שציינתי, זו הממשלה הכי חברתית, הקדנציה הנוכחית, שעשינו דברים בנושא הבריאות. כמובן, יש הרבה דברים אחרים שצריך לטפל. אני בטוח שבקדנציה הבאה נמשיך לשפר את הבריאות. תודה. אני גם בהחלט מודה לשר האוצר על השיתוף הפעולה חשוב, בדבר מאוד מאוד חשוב לכל אזרח בישראל. אלי, בבקשה. טוב, אדוני ראש הממשלה, כפי שציינת, שיא היסטורי נוסף ביצוא הישראלי. עלייה של 8% שאנחנו מסכמים את שנת 2018 בהשוואה לשנת 2017. בשנת 2017, בפעם הראשונה בהיסטוריה, מדינת ישראל חצתה את הרף של ה-100 מיליארד דולר ביצוא. וגם השנה זה ממשיך ביתר שאת. כששואלים האזרחים, אוקיי, איך הייצוא משפיע עלינו? אז הוא משפיע בדבר המרכזי. שבמדינת ישראל יש שפל באבטלה, שכל אחד יכול לצאת ולמצוא עבודה. היצוא הישראלי מגביר משמעותית את הפריון, מכניס כספי מתח למדינה, שמשתקפים בין היתר גם בדירוג, שהוביל בנושא הזה שר האוצר, שנמצא בסי. יש לזה השלכות על יוקר המחיה. ה-OECD פרסם שבשנים 2016 ו-2017, מחירי המזון ירדו ב-5.5%, בזמן שהשכר הריאלי במדינת ישראל המשיך לעלות, בשונה מהמגמה שהייתה באירופה. כפי שציינת ראש הממשלה, לפעילות המדינית הענפה יש לה ביטוי. כל ההשקעה שגם הובלת בנושא הזה של מזרח אסיה, הודו, סין, יפן, דרום קוריאה, אנחנו רואים עלייה של בין 20% ל-50% בייצוא. שימו לב למספרים. אין לי ספק שגם הפעילות בדרום אמריקה ובברזיל והקשרים המדיניים יניבו את התוצאות. בשנתיים האחרונות נכנסו לישראל עוד 70 חברות בינלאומיות. חתמנו על 3 הסכמי סחר חופשי נוספים. כלומר, מגמת הגידול תמשיך. הורדנו את המס ליצואנים במהלך הממשלה הנוכחית. דבר שמושך חברות לפריפריה. רק בשבוע האחרון הייתי באינטל, ביקרתי באינטל, עם השקעה נוספת שסיכמנו
בנושא של 5 מיליארד דולר, כלומר אנחנו צפויים להמשיך בנושא הזה לראות וגידול. אנחנו הגדלנו משמעותית את מערך הנספחויות שלנו במזרח אסיה, ובשנה האחרונה פתחנו שתי נספחויות נוספות באפריקה. כלומר, אני חושב שיש כאן בשורה משמעותית. אם הגידול באוכלוסייה הוא כ-2% והייצוא גדל ב-8%, אני חושב שיש כאן מסר ברור איכן נמצאת כלכלת ישראל, נמצאת בסין. תודה רבה. תודה רבה.